אלפים בפניות, לפחות שתיים, של צופים ששואלים מתי אפשר לראות אתכם בערוץ הכנסת. אז תפנה אותם לשידור החוזר המפורסם, באשמורת השנייה, בלילה שבין ראשון לשני, קורה בין רבע לשלוש לשלוש ורבע. אתה לא מדבר על השידור ביום שישי, בשתיים וחצי לפני הבישולים של שבת? לא, אתה מתבלבל עם השידור של מוצאי שבת. בערוץ שתיים. לא, בעשר וחצי ובכל מקרה, אם רוצים את השידור הראשון והבלעדי... המקורי. יום רביעי, שעה חדשה, 21:00. עברנו לרביעי ב-21:00? יום רביעי ב-21:00. רביעי ב-21:00. ובכל עשרות השידורים החוזרים שאחר כך.